היי. טוב, הנושא שרציתי לדבר איתכם היום הוא פחד. והפעולה בזמן פחד או התמודדות עם פחד באופן כללי. אני כבר אומר, אני לא הולך בסוף הסרטון הזה לתת לכם את היכולת להתמודד עם כל הפחדים שלכם, כי זה לא בדיוק עובד ככה, אבל אני כן יכול לתת לכם את הנתיב כשאני התחלתי ללכת בו, הוא הפך להיות הכי מועיל. קודם כל נוציא את הדברים הלא רלוונטיים החוצה. הסברים לגבי פחד ואומץ, בדרך כלל, הם מאוד מאוד שטחיים ולא עוזרים בשום דרך. אומץ לא היעדר פחד, אבל פעולה למרות הפחד, ודברים מהסגנון הזה, מרחיקים מאיתנו עדיין את התוצאה. זאת אומרת, אם יש מישהו שמסוגל לפעול למרות פחד, ואני לא מסוגל לפעול למרות הפחד, אז איפה הגשר ביני לבין אותו בן אדם? רק להריץ את אותו בן אדם? זה הולך לעזור לי? בדרך כלל לא. ההרצה לא עוזרת. ההרצה היא הדרך הכי לא אפקטיבית להתקדם כנראה. להריץ מישהו או משהו ולנסות כל הזמן להשוות את עצמנו ביחס לאותה דמות. לקחת מיומנויות, להעתיק מיומנויות מסוימות או דפוסי חשיבה מסוימים מהגיבורים שלנו יכול להיות רעיון טוב, אבל ההרצה כנראה שלא. באיזשהו שלב בחיים שלי הצלחתי לקחת את עצמי צעד אחד קדימה, וזה נורא נורא עזר, כי הצעד האחד הזה שם אותי על נתיב שבו יכולתי להבין מתי מה שאני עושה תורם לי להתמודדות עם מה שנקרא לו פחד, ומתי מה שאני עושה לא עוזר לי להתמודד עם זה. ולי באופן אישי חשוב מאוד שיהיו דברים פשוטים, שיסבירו לי האם אני בדרך הנכונה או שאני בכלל לא בכיוון הנכון. וככה אני יכול לעצור כשאני צריך את זה, ולבחון את איפה שאני עומד. כשאני מלמד את התלמידים שלי, אני מלמד שפחד הוא בעצם זהירות שיצא מכלל שליטה. ולמה אני אומר את זה? ולמה זה בכלל מועיל? אז בואו נבדיל רגע בין פחד לזהירות. פחד הוא סיטואציה שבה, לדוגמה, אם מישהו פוחד מגבהים, אז הוא או היא בכלל לא יעלו על גג של בניין גבוה. אפילו לא יעלו. ברגע שהם רק יראו את המעלית מתחילה לעלות לגובה, הם יתחילו להיכנס לחוויה שהיא בעצם נועלת אותם, או מקפיאה אותם, או משתקת אותם. זה חשוב, המילה שיתוק היא מאוד מאוד חשובה כאן. זהירות, זה אותו בן אדם, שכשהוא עולה לבניין גבוה, לא עומד על קצה הבניין ועושה ככה ומנסה לקפוץ פנימה, ומנסה לקפוץ מהבניין, או עושה את הכי קרוב שאפשר בשביל לקפוץ מהבניין. מה ההבדל? שפחד משתק, וזהירות מאפשרת. אנשים שעושים דברים מסוכנים ביום יום שלהם, או באופן קבוע, איך הם עושים את זה? הרי לא יכול להיות שהם כל הזמן נמצאים במקום של פחד, כי פחד משתק אותך. אז איפה הם נמצאים? הם נמצאים במקום של זהירות. זהירות היא בעצם הפעולה שאני מגיב איתה לגבי חשש מסוים, או הערכת סכנות מסוימת. אז אם זה גובה, אז לכולנו יש איזשהו חשש בריא מגובה. אבל יש אנשים שהולכים על חבל דק בין בניינים. איך הם עושים את זה? על ידי זהירות. הם עושים את כל מה שצריך כדי להפחית את הסיכון למידה שהיא כמה שיותר הגיונית. אז זה יכול להיות אימון ורכישת מיומנויות מסוימות, זה יכול להיות מקדמי בטיחות מסוימים, זה יכול להיות כל מיני דברים, אבל כשאנשים מבצעים משהו מסוכן, וכולנו מבצעים כל יום דברים מסוכנים, אם אתם עובדים עם סכין ואתם חותכים ירקות כל יום או משהו כזה, אתם עושים משהו מאוד מסוכן, אתם יכולים להוריד לעצמכם את האצבע. ומה אתם עושים? אתם לוקחים מקדמי בטיחות מסוימים, או מקדמי זהירות מסוימים, כדי להבטיח לעצמכם שכשהחשש מהסכין יגיע, אתם תגידו לחשש הזה, זה בסדר, עשיתי את כל מה שצריך, כדי שרמת הסכנה היא תהיה הנמוכה ביותר. למה
לחלוקה הזאת יש כל כך הרבה משמעות. כי עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לשים לב לעצמנו בסיטואציות שבהן אנחנו נפגשים עם פחד. ברגע שאנחנו שמים על עצמנו איזשהו ציוד מינימלי ונכנסים לקרבות בחלק במה שאנחנו עושים, באימונים של מוניות לחימה. לפעמים זה מול 3 אנשים. אחד מהדברים שאנחנו עושים אלה קרבות בכוח מלא, מול סיטואציות שהן בלתי אפשריות. אוקיי? זה נקרא להכיר את עצמך במצב שאין לך סיכוי בו. הוא מצב של חוסר אונים. זה דבר מאוד מאוד חשוב. איך עושים את זה? איך לא משתתקים ברגע ש3 אנשים רצים עליך במטרה לפוצץ לך את הראש? אז לפני שמגיעים לנקודה הזאת, לוקחים את כל מקדמי הזהירות. מגיעים לאימונים, מפתחים יכולת, מתרגלים את זה בצורה טובה ככל האפשר. כמו שבן אדם שרוצה לירות בנשק עושה את אותו דבר. הוא מגיע, הוא יורה בנשק, ואז הוא מוודא שהוא לא יורה בעצמו. זה זהירות. אז ברגע שאנחנו מגיעים למצב של צומת כזאת, שיש בה משהו שמקפיא אותנו, משתק אותנו, לא מאפשר לנו לעשות את הדבר שאנחנו רוצים לעשות בגלל סכנה כלשהי. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים סך הכל ליצור עוד מנגנונים של זהירות, שיספקו את הצורך הזה. נכון שיש פחדים שהם לא הגיוניים, לא תמיד אולי זה הזמן להתעסק איתם, אבל בדברים אחרים, אם אנחנו נקיף את כל הפחדים הלא הגיוניים האלה, בהמון מנגנונים שבהם אנחנו יודעים להתמודד עם פחדים, ולהפוך אותם חזרה למצבים של זהירות במקום פחד, אז אנחנו נוכל להפוך את המנגנון הזה להרבה יותר דינמי, ואז אולי יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד עם פחדים שהם קצת פחות הגיוניים. זה מה שהיה לי להגיד על פחד, שיהיה לכם שבוע מצוין, ותבואו להתאמן. אתם לא רוצים לבוא להתאמן, תבואו לשתות אותנו קפה.